שלום חברים, תודה שנשארתם. המספר טלפון שלנו לרשותכם ל-SMSים לאורך כל השידור. אתם יכולים להגיד מה שקורה כאן. גם בפייסבוק, אותו סיפור. אנחנו שמחים על עוד 100 חברים חדשים ותצטרפו. מרחוק. אנחנו רוצים להתחיל בשיחת טלפון עם דוקטור בנימין מדליון, מנהל מחלקת ההשתלות בבילינסון. בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב. השבוע שביקרנו דור נשר, פגשנו שם את משפחתו של קובי כהן, שנמצא כבר 4 חודשים אחרי שריאותיו קרסו, נכון? לא, ריאותיו לא קרסו 4 חודשים. לא, סליחה, לפני 4 חודשים זה... 4 חודשים יצואה על מחלה שהולכת ומתדרדרת. למעשה זה עניין של שבוע ימים או מיום שישי שריאותיו קרסו. כן, סליחה, זה מה שתראה. הוא זקוק להשתלת ריאה. איך נראה היום התור בהמתנה להשתלת ריאות? כמה אנשים מחכים שם? מחכים הרבה אנשים, מחכים למעלה מ-70 איש להשתלה, אבל בדרגות שונות של חומרה. זה ברור שכל מי שממתין להשתלה זקוק לריאה, אבל יש אנשים בדרגות קדימות יותר גבוהות ופחות גבוהות, והמחלה המסוימת כאן, או עם הקריסה של הריאה, היא כזאת שלמעשה הוא יהיה המועמד הראשון לריאה תימצא מתאימה לו, אבל עדיין בשביל זה צריכה להימצא ריאה. ומה שאתם צריכים זה אנשים שיסכימו כמובן לתרום, משפחות שיסכימו לתרום איברים כשיקיריהם נפגעים. כמה זמן יש לו לשרוד ככה? הוא מחובר כרגע למכשירים, אנחנו מבינים. מרגע שהוא מחובר למכשיר האקמו, שזה בעצם מין מכשיר של תחליף של הריאה מלאכותית שעושה את העבודה חיצונית, אז זה שעון חול שעובד. זאת אומרת, זה לא אורך זמן, זה עניין של ימים, שבוע, שבועיים, לא הרבה יותר, כי אנחנו יודעים שלאחר מכן מתחילים סיבוכים שהם בלתי נמנעים. כן. ואנחנו כבר מחובר למעשה מיום שישי. לא תימצא לו ריאה במהלך הימים הקרובים, אני חושב שהוא כנראה לא יעמוד בזה. ואנחנו קוראים לכל מי ששומע אותנו לחתום על כרטיס אדי שמאפשר תרומת איברים. זה גם מקדם בתור משפחה שחלילה נניח זקוקה להשתלה כזו. הרבה מאוד אנשים תלויים בסיפור הזה. תודה רבה. תודה רבה. הלוואי שימצא התורה. יום טוב. תודה רבה. כן, סיפור קשה. המשפחה הזאת באמת מצוקה גדולה, ומקווה שהדבר הזה יותר. כן, יותר מדי אנשים לא תורמים.